יש לנו פה השלמת משפט לפי הפסקה השלישית. אנחנו קוראים, האקלים החברתי גורם לנו לנסות לשוב למדיניות של אספקה קולקטיבית אשר תספק את הצרכים השונים לאדם כתחליף לשוק הכלכלי בלתי מופרע, נותנת ערבות לצדק חלוקתי מינימלי. אז בגדול, אנחנו מבינים שהמשפט מדבר על האקלים החברתי, ושהוא גורם לנו לנסות לחזור למדיניות כלשהי שהוזכרה לפני כן. אוקיי, אז בואו נקרא את הפסקה. הפסקה השלישית בכלל בשביל לדעת למה הכוונה. אז באמת הוא אומר לנו שהוא חושש שמדינת ישראל של שנות ה-80 נמצאים במצב דומה, האקלים החברתי השעורר אצלנו מעודד בריחה מן המציאות. דוגמה בולטת לבריחה הזאת זה הניסיון לצמצם או אפילו לפרק את מדינות הרווחה. אוקיי, רגע. כלומר, האקלים החברתי גורם לנו לנסות לשוב לאיזו מדיניות שהיא ההפך מהרווחה, כלומר שהיא לא שיתופית והיא לא קולקטיבית. כלומר, כלכלת שוק חופשי. איפה זה נמצא לי באופציות? רק בתשובה 4. רק זה יתאים לנו לחלק הראשון של המשפט, ולכן אנחנו יכולים לסמן כבר את 4 מבלי לבדוק את יתר התשובות. זאת התשובה הנכונה והמדויקת ביותר.